שלום, אנחנו שוב עם החוג להיסטוריה פוליטית. התוכנית שמנסה לעזור לנו להבין את הפוליטיקה ויחסי הכוח של היום דרך הקונטקסט והאירועים של העבר. והיום, המפלגה שהיא אולי גם התופעה המשמעותית ביותר להבנת הפוליטיקה הישראלית וגם לאופנים שאפשר לשנות אותה. בבקשה. בניגוד למפלגות אחרות שדיברנו עליהן, ש"ס היא תופעה יחסית חדשה. היא קמה רק בתחילת שנות ה-80, אבל הפכה לאחת המפלגות המשפיעות בישראל. זו מפלגה חרדית שסופחת אליה גם חילונים, גם מסורתיים, פועלת לשוויון חברתי, וכבר ראתה את מנהיגה הבולט, נכנס לכלא, יוצא ממנו, ועדיין נשאר אחד האנשים הכי חשובים במדינה. היום נמצא איתי פרופסור ניסים ליאון מאוניברסיטת בר אילן, אני שמח שאתה כאן, ניסים. מומחה לש"ס, ובוא נשאל בעצם, כשהמפלגה הזאת מוקמת ככה ב-83-2, מה בעצם הרעיון שמאחוריה? המטרה בהקמתה של ש"ס היה להקים בית פוליטי לחרדים מזרחים. בעצם לחוזרים בתשובה, בני תורה, ממוצא מזרחי, שבמשך השנים נכנסו לתוך החברה החרדית, השתלבו בה או לא השתלבו בה, והם מחפשים מישהו שייצג אותם, שבעצם יעזור להם בהקצאות של תקציבים, של משאבים, של הקמת מערכות חינוך. הם רוצים בית. אז בוא נתחיל עם התחנה הראשונה ונמשיך. 1982, הקמתה של תנועת ש"ס. ש"ס נכנסת לכנסת ב-1984, ואני רוצה להתעכב טיפה על הטיימינג. מבחינה, היית יכול לומר, זו בדיוק השנה שאחרי בגין. והשנה שאחרי בגין גם הכניסה את כאן על הכנסת לפעם הראשונה. זאת אומרת, יכול להיות שבגין, כל עוד הוא היה בפוליטיקה, הוא ספח אליו דברים והצליח למתן אותם באופן כזה של בלי בגין, אז אתה צריך כבר את החרדים המזרחים או המסורתים המזרחים מחפשים בית כשאין להם את בגין, וכמובן גם מהקשרים אחרים. או שאין קשר להיעלמותו של בגין? זאת שאלה טובה. האם בגין היה בעצם החסם הפוליטי בפני הקמתה של מפלגה שהיא חרדית, מזרחית, שיכולה לספוח אליה באמת אלפי מזרחים, בעיקר מהפריפריה החברתית? זאת שאלה. אנחנו יודעים שהרעיון להקמתה של תנועה פוליטית מזרחית חרדית כבר מופיע בשנות ה-60. תנועה מאוד עוברית, מאוד קטנה בשם נאמני התורה, כבר בונה לעצמה איזה מצע, אומנם היא מציגה את עצמה כתנועה לא פוליטית, אבל בהחלט עולם המחשבה שלה, המצע שלה, ההנהגה שלה, תבשיל במשך שנים ותהפוך להיות מה שאנחנו מכנים ש"ס. וכאן יש תמיד את הפרדוקס של לכאורה הסיסמה היא להחזיר עטרה ליושנה, כן? אבל למעשה זה כן יצירה חדשה, זאת אומרת הם כאילו שואפים לחזור לעבר, אבל לא בדיוק היה עבר מזרחי כזה, נכון? או שאני טועה? אתה יודע שזאת, תמיד מיתוסים לא אמורים לבלבל בעצם פוליטיקאים ומנהיגים. מיתוס הוא בעצם כלי שאיתו אתה עובד כדי לגייס. ובהחלט יש, זאת אומרת, יש מחשבה, יש איזה אתוס שהייתה, היה עולם תורה ספרדי בגולה, והיו רבנים ספרדים חשובים וכדומה, והנה, עם ההגירה, עם העלייה למדינת ישראל, בעצם מתרחש משבר מאוד קשה, ועכשיו אנחנו, הרבנים, אחרי שנתנו לעסקנים, נתנו לפוליטיקאים, לנסות לשנות את המציאות, והם לא הצליחו, עכשיו אנחנו עולים על הבימה, ומנסים לשנות את המציאות ולתקן אותה. אז אתה רואה בזה באמת רצון לחזור לעבר, או יותר רצון ליצור דבר חדש תחת הכסות שאני מחזיר עטרה ליושנה? זה רצון להשתמש בכלים של העבר, כלים של המסורת, כדי לתקן את ההווה ואת העתיד. כלומר, למשל, במקום מוביליות מעמדית, כלומר, התקדמות מעמדית, אני נותן מוביליות רוחנית. במקום בעצם אופק של התפתחות כלכלית, שכנראה לא הסתייע, אני בעצם מאפשר לפיתוח, הייתי קורא לזה, כלכלת העולם הבא.
ולשאלה שהיא אישית, אבל גם מעבר לאישית, בעצם מאחורי המפלגה זה הרב עובדיה, כן? ובתמיכתו של הרב שח. אז זה, אוקיי. למה הרב שח האשכנזי בעצם נותן את הגב לרב עובדיה? אז זה מורכב מאוד הסיפור הזה. יש כמה גרסאות בעצם להקמה של שעס. זאת אומרת, מי עומד מאחורי שעס? אנשי עסקנים ליטאים או אנשי הזרם הליטאי אמרו שמי שיזם את המפלגה הזו בעצם נתן לה את הצ'רטר, נתן לה את האישור, לצאת לדרך, זה הרב שח. הרב שח, דמות חשובה מאוד בהתארגנות החרדית בשנות ה-70, בעצם מחפש דלת יציאה ממפלגת אגודת ישראל, ואני רק כמה נזכר קצת בצורה היסטורית את הקונטקסט. ב-1977 מוזמנת אגודת ישראל לראשונה מזה מספר, מזה שני עשורים, מוזמנת חזרה לקואליציה, והיא מסכימה. אגודת ישראל מונהגת בידי האדמו"ר מגור, בידי הרב שח, ועוד דמויות נוספות, אבל אלה הדמויות המרכזיות. ואז מתחילה להיות תחרות ביניהם. תחרות ביניהם על משאבים, תחרות ביניהם על תקציבים, תחרות ביניהם על מי בעצם יכול להשיג יותר. הרב שח מרגיש פגוע מההתנהלות של החסידים מהבחינה הזו, של ההנהגה החסידית, והוא מחפש דלת יציאה החוצה. אפשר לומר שבמידה רבה, שס, הרעיון להקמת שס, הרעיון להקמתו של בית פוליטי, לחרדים המזרחים, הוא אשכנזי מובהק. כן, לא רק שהוא אשכנזי מובהק, כמעט הייתי אומר, זה כמו בניין בית המקדש שיורד מהשמיים. זאת אומרת, זה רעיון שמגיע ואומר, וואו, באמצעותו אני יכול בעצם גם לבנות מפלגה חרדית חדשה שבה אני אהיה הבוס, וגם דלת יציאה החוצה בעתיד, 4 שנים מאוחר יותר, ב-88, להקמתה של דגל התורה. אז מהבחינה הזאת, מפלגת החסות הליטאית, שאותה יוזם או מעודד הרב שח או מסכים להקמתה, הופכת להיות בעצם לא רק קבלן קולות חרדי, אלא גם דלת היציאה של הליטאים מאגודת ישראל. אז אני רוצה, בוא נעבור לתחנה הבאה, נראה איך מתממש הרעיון הזה בפועל. 1984, ש"ס נכנסת לכנסת בראשות הרב יצחק פרץ. בראש הרשימה הזאת עומדים אנשים כשרים וישרים. הרב יצחק פרץ, שונה לחלוטין מדרעי, דומה, התפתחות, משהו אחר. מה אתה יכול לומר על המנהיג הראשון של... תראה, הם שניהם מגיעים מתוך הענף הליטאי של החרדיות המזרחית. צריך לומר משהו ברמה ההיסטורית, מה הקשר בין ליטאים אשכנזים לבין מזרחים, לבין יוצאי מרוקו במקרה הזה. אז הקשר הזה עמד עליו דוקטור יעקב לופו לפני 20 שנה, הוא מצא שכבר בתחילת המאה ה-20, מדברים על ה-1914 לערך, כבר אנחנו רואים כניסה של, נקרא לזה, מחנכים ליטאים שמגיעים ממזרח אירופה אל מרוקו, במטרה להתמודד עם השפעות אליאנס. עכשיו, זה מתפתח במשך הזמן, אבל הנקודה החשובה היא שבסוף שנות ה-40, אחרי השואה, בעצם מועברים מאות, עשרות, אם לא מאות, ילדים, בעיקר ממשפחות מוחלשות במרוקו, אל ישיבות ליטאיות במערב אירופה, בארצות הברית, ולאחר מכן גם מדינת ישראל. זה וכל בעצם... זה כדי כאילו להציל אותם מהחינוך החילוני של הרשת של אליאנס. נכון, זה כדי להציל אותם בכלל מהחינוך החילוני. זה בעצם לספק להם בית חומרי. זו תקופה מאוד לא פשוטה מבחינה כלכלית בעולם, אנחנו אחרי מלחמת העולם השנייה. ודבר נוסף, זה גם ממלא את הבור שנוצר בתוך היהדות החרדית, המזרח אירופאית, אחרי השואה. אז כך נוצר הקשר בעצם בין הליטאים, בין עולם התורה הליטאי המשתקם, לבין יוצאי מרוקו, ולאחר מכן יוצאי ארצות האסלאם נוספים. כי פה בארץ, בשנות ה-50 וה-60, מתפתחים מוסדות חינוך, שקולטים ילדים וגם ילדות ממוצא מזרחי, וכך נוצרת לאט לאט גם הבעיה העדתית בתוך החברה החרדית. כי מצד אחד המזרחים מהווים פתרון נהדר לספירת ראשים, מצד שני בשלב כלשהו זוכרים שהם לא אשכנזים. ואז מתחיל להיות החיכוך והמתח והטענות הזאת שאנחנו, שבעצם תוביל בסופו של דבר לרצון או למוטיבציה להקמתה של ש"ס. זה מעניין, זאת אומרת שמבחינות רבות, או לפחות מהבחינה הזו, דווקא הרצון
כן למזג בין אשכנזים למזרחים, הוא זה שבסוף מעורר את המתח בחברה החרדית, בין מזרחים לאשכנזים. אני מוכרח לומר לך שזה ממש שיקוף של מה שקורה בתנועה הציונית. זאת אומרת, אני מסתכל על התנועה הציונית הרחבה, המגמה הזו של קור היתוך ש... והשימוש במאגרים הגדולים של יהודי ארצות האסלאם, זה אותו סיפור. רק פשוט פה זה המקרה החרדי, פה זה המקרה הציוני, ואני אוסיף משהו נוסף, אני אומר שגם המקרה הציוני דתי, זה אותו סיפור. הם יהודי ארצות האסלאם משמשים איזה מאגר מאוד גדול להשלמת, הייתי אומר, הפערים שנוצרו באחרי השואה, ומהבחינה הזאת, בעולם החרדי, כן, מתפתח זרם ליטאי מזרחי שמחפש את דרכו. אז אני רוצה לחדד באמת את הזיקה לציונות. זאת אומרת, על פניו שאז היא מפלגה חרדית, היא לא אמורה להיות מפלגה ציונית, אבל מלכתחילה, או שהיא ציונית, או שהיא לפחות בוודאי לא מתנגדת, איפה המיקום שלה מול הציונות? זה מאוד מעניין. לפחות מחקרים שלי מראים שבשנות ה-60, באמת הגבולות האלה היו מאוד מטושטשים. זאת אומרת, הנהגה רבנית ספרדית התפרסה על פני באמת מנעד שלם של מפלגות או תנועות יותר נכון, ציוניות, עם אוריינטציה ציונית, לאומית, ומהבחינה הזו ההכרעה מתרחשת בעיקר בשנות ה-70. יחד עם זאת, יש איזו נקודה שמאוד מבדילה בין המקרה של ש"ס לבין המקרה למשל של מפלגה כמו אגודת ישראל. הכוונה היא שבראש ש"ס מוצבת דמות שהיא מגיעה מתוך הרבנות המדינה, וזה הראשון לציון. בעצם ש"ס הופכת עם שיבוצו, עם הצוותו של הרב עובדיה, בראש מועצת החכמים של ש"ס, ש"ס הופכת להיות מפלגת הראשון לציון. וכמפלגת הראשון לציון, המשמעות היא שיש לה איזה זיקה למדינה. אז היא לא ציונית, אבל יש בה איזה, הייתי אומר, איזה רגישות או נגיעה או איזה זיקה למדינה, לממשליות, לאחריות, שאנחנו יכולים לראות את זה לאחר מכן בכל מיני צמתים שש"ס מעורבת בהם. ואפשר, זאת אומרת, הזכרת את הרב עובדיה כראש מועצת חכמי התורה, אבל הגוף הזה בעצם, מהו הגוף הזה? איך הוא נבחן לפי גדולתם של הרבנים, או רבנים שיותר מבינים פוליטיקה? תראה, כבר א', זה מוסד שמשקף בעצם את המוסד שקיים במפלגה החרדית האשכנזית, ומפלגות החרדיות האשכנזיות. יש מועצת גדולי תורה חסידית, יש מועצת גדולי תורה ליטאית, ויש גם מועצת גדולי תורה ספרדית. כבר ב-1962, בתנועת נאמני התורה, במצע שלה, הם כותבים במפורש שמטרתם היא להקים מועצת גדולי תורה ספרדית. זאת אומרת, המטרה הזו, היעד הזה כבר קיים, זה לא משהו שהמציא הש"ס, הוא כבר קיים ברקע גם בתוך הרבנות הספרדית. באופן מאוד מעניין, מי שבסופו של דבר עומד בראש התנועה הזו, כבר בשנות ה-60, לא תאמין, זה הרב עובדיה. באמת? כן. יפה, אז אני רוצה לחדד משהו לגבי הרב עובדיה, העיראקיות שלו. כן. זאת אומרת, זה בעצם הוא הקהל רובו הוא פחות עיראקי, זאת אומרת, הוא יותר מרוקאי או צפון אפריקאי, נכון. ויש עם זה איזשהו עניין. אז בוא צריך ללכת למה שעמיתי דוקטור נרי הורוביץ פעם קינה את זה, החניתה של החרדים הספרדים, החרדים המזרחים, זה ישיבת פורת יוסף. הרב עובדיה הוא בעצם יציר כפיה של ישיבת פורת יוסף. עכשיו, אתה יודע, בסוציולוגיה, אני מגיע מסוציולוגיה, סוציולוגיה נותנים משקל מאוד גדול לא רק לאישיות, או בכלל כמעט לא לאישיות, אלא בעיקר למקומות שבהם התחנכת. וישיבת פורת יוסף הוא המקום שבעצם עושה את הרב עובדיה. עכשיו, מה זה המקום הזה? הישיבה הזו מוקמת בשנות ה-20 של המאה הקודמת. זו ישיבה שמי שמקימים אותה הם בעיקר יוצאי עיראק וחלב. והרב עובדיה מגיע ממשפחה שהיא משפחה פחות קרובה, היא לא משפחת רבנים, היא משפחה שמגיעה מהשוליים החברתיים, זו משפחה שמגיעה ממעמד נמוך, ובעצם את המוביליות הרוחנית שלו, או את המוביליות שלו בכלל, הוא עושה באמצעות הישיבה והנהגתה. וזה לקח שהוא ייקח אותו לחיים, מהבחינה הזאת של לימודים, במקרה הזה לימודים תורניים, יכולים לחלץ את האדם מעוני, ולהוביל אותו למקום אחר. אז כשהוא מגיע לישיבה הזו, בוודאי שהתרבות של יוצאי עיראק, חלב, היא תופסת מקום מאוד מרכזי.
אבל הוא, כאינטלקטואל צעיר, צריך לומר את זה, כבר מתחילת בחרותו, הוא מגיע למסקנה שהשיטה ההלכתית שנוהגת בישיבה, הוא מערער עליה. הוא במידה רבה חולק עליה, ואפילו הוא כותב, הוא מוסר שיעורים על כך, ולאחר מכן גם הוציא ספר שמתווכח עם, עם הדמות, שהיא בעצם גם יזמה את הקמתה של הישיבה הזו, זה הרב יוסף חיים מבגדד, כן? אז מהבחינה הזאת, יש בו משהו שמצד אחד, הוא מחובר לישיבת פורת יוסף ולהנהגה העיראקית חלבית שלה, מצד שני גם מורד בה. וזה מאוד מאפיין את הרב עובדיה, כדמות שיודע, דמות מאוד עצמאית מהבחינה הזאת. היא גם סמכותית, אבל גם יודעת מה שגם לנהל מסע ומתן מול, על קווי תפר שונים שבהם בעצם הוא ממוקם. אפשר לראות. אז אפרופו מסע ומתן, כן. אני רוצה לעבור לתחנה הבאה ונמשיך. 1990, התרגיל המסריח בין ש"ס לפרס. ואנחנו לא תמימים ולא נולדנו אתמול, ואנחנו ידענו ויודעים במה דברים אמורים. הכוונה של מפלגת העבודה הייתה להפיל את הממשלה בהצבעת האימון ביום חמישי ולהשאיר את חבריה השרים בממשלת המעבר. עכשיו, התרגיל המסריח הוא... אני כבר זוכר. הוא אחד הרגעים הידועים בפוליטיקה, אבל הוא בעצם, כשחושבים עליו לעומק, מעבר לסיפור של המערך ופרס ושהבריזו לו בסוף והכל, הוא בעצם גם האופציה העמוקה לשימוש של השמאל, או לא לשימוש, לחיבור בין השמאל לחרדים. זאת אומרת, תרגיל המסריח הוא הרבה יותר מתרגיל מסריח yeah. שאתה חושב עליו. בסיפור של ש"ס הוא מעניין, כי בעצם ש"ס בהתחלה, דרעי רוקח את זה עם פרס, ובהתחלה הוא רוצה את זה, זאת אומרת, להפיל את ממשלת הימין ולהקים ממשלה עם השמאל, ובסופו של דבר, כשהרב שח מתערב ופוסל את הרעיון ללכת עם השמאל, אז ש"ס והרב עובדיה נסוגים. נכון. מה זה אומר פה על יחסי הכוח, או שזה לא אומר, ופשוט הרב עובדיה עצמו חשב שזה לא כדאי להתמיד עם זה? א', זה אומר המון. זה אומר שהמערכת החסות של הליטאים על המפלגה, על מפלגת ש"ס, בעצם הייתה מאוד חזקה. זאת אומרת, היא הייתה עם הרבה עוצמה, והיא לקח זמן להיפרד ממנה. ש"ס תעשה את זה ב-92. כן. זה דבר אחד. דבר שני, זה אומר שאנחנו קצת שוכחים את זה, ולמשל ש"ס הייתה מאוד מעורבת בהקמת ממשלות האחדות בשנים 84-88. זאת אומרת, היא מפלגה ששנים ארוכות זוהתה עם איזה דרך אמצע, עם דרך, של, עם דרך אמצע של מתינות פוליטית, נקרא לזה כך, של חיבור, של מה שהקהל הישראלי מכנה אחדות. ותוסיף לכך גם את העמדה, אני לא יודע אם לכנות אותה פרגמטית, אבל העמדה הריאלית משהו של הרב עובדיה, שנטה למפלגות השמאל, הוא ראה בהן מקור למתינות מדינית, הוא חשש מאוד מהעמדה הניצית, של שמיר ואנשי הליכוד באותה תקופה, ולכן הייתה לו גם איזו עמדה מוכרת מהפסיקה המפורסמת שלו על היכולת או המוכנות להחזיר שטחים תמורת שלום, שבהחלט הציבה אותו, הייתי אומר, כדמות או כאישיות ישראלית, שגם היא חוותה או הגיבה לתוצאות מלחמת יום כיפור. כי הרי בסופו של דבר, הרי השנה הראשונה שבה הרב עובדיה היה הרב ראשי לישראל, הרב ראשי ספרדי לישראל, זו הייתה השנה שבה הוא התמודד גם עם סיפור העגונות במלחמת יום כיפור. אני מניח, סביר מאוד להניח, שההכרעה בשאלות שונות שנוגעות לסוגיית העגינות של נשות חיילים וכדומה, בעצם השפיע עליו. השפיע עליו, בהחלט. וכמו שכל מיני ישראלים אחרים לקחה אותם מהמחוזות, נקרא לזה הניציים, אל המחוזות ה... פרגמטיים או עיוניים, אני מניח שגם אצל הרב עובדיה זה קרה. זאת אומרת, הטראומה של מלחמת יום כיפור משפיעה כן. על תפיסתו את השלום. בהחלט, הרב יצחק יוסף, בכלל בני ביתו של הרב עובדיה מדברים, כותבים על, על תקופה מאוד לא פשוטה שעברה עליו, כמעט ללא שינה, מבחינת מה שהוא ראה, מבחינת מוראות המלחמה שהוא נחשף אליהם, דרך תמונות, דרך סיפורים שהגיעו אליו, דרך הכרעות כבדות משקל שהוא היה צריך לחלו. מהבחינה הזאת, זה עוד משהו שקשור לראשון לציון. זאת אומרת, כש"ס כמפלגת הראשון לציון. מפלגה שהיא מתחככת ולוקחת מקום משמעותי בסדר היום גם המדיני. מדוע? משום שהיא מבינה שיש לפוליטיקה אחריות
או לפוליטיקאים יש אחריות בקביעת מדיניות, מדיניות ביטחונית. אז בוא בדיוק נעבור לתחנה הבאה. 1992, ש"ס נכנסת לממשלת רבין. אז בעצם דיברנו על מדיניות, ואין צומת יותר משמעותית מהכניסה של ש"ס בעצם לממשלת רבין ופרס ב-92, שפה בעצם, כשהממשלה הזאת מחליטה ללכת בנתיב של אוסלו, ופה בא לידי ביטוי באופן מובהק מה שאתה אומר, גם נאמר ההשפעה של מלחמת יום כיפור על האופן שבו הרב עובדיה מתייחס לחיי אדם, לשלום, וגם מבחינה הלכתית הוא מנמק את זה בעצם, שפיקוח נפש עולה על החשיבות של ארץ ישראל, או שהלכתית הוא לא מתעסק בזה? זה מאוד מעניין. הגישה של הרב עובדיה באה ואומרת, אנחנו צריכים לתת, לשמוע את אנשי המקצוע. ואנשי המקצוע הם אנשי הצבא. והוא קורא אוזן לאנשי הצבא. זאת אומרת, הלכה מבחינתו זה לא משהו שמגיע מהשמיים. זה משהו שאתה פוסק לא רק על בסיס הטקסטים ההלכתיים שאתה קורא, אלא גם על בסיס המציאות, על בסיס מומחיות, על בסיס דעת מומחה. ודעת מומחה כאן, במקרה הזה, זה הצבא. ואם הצבא יחשוב, או מערכת הביטחון תחשוב, שכדי להביא לשלום צריך להחזיר שטחים, אז צריך להחזיר שטחים לגישתו. ואז מתחיל פה גם עניין, או נקרא לו הבקע, או ההבדל, הפער בין הנהגה שהיא מתונה מסיבות שונות, כמו הרב עובדיה ודרי, שרוצים ללכת עם הממשלה של רבין ופרס, לבין הקהל של המצביעים של ש"ס, נכון. שהוא בעצם הרבה פחות בשמאל מאשר ההנהגה שלו. אמת. בעצם יש פה צד שהוא, אני מוכרח לומר, צד מנהיגותי. מאוד אמיץ של הרב עובדיה, אני מקרה זה גם של אריה דרי באותה תקופה, שהם לוקחים את ש"ס לממשלת שמאל כשחקן יחיד, זה נותן להם מצד אחד המון משאבים, כי הם כמו מפלגה, אתה יודע, מפלגה סקטוריאלית דתית בחנות הסוכריות של התקציב, אז הבחינה הזו, וגם הם בני תפנוקים של אותה ממשלה, כי אתה רוצה להראות שיש דתיים בממשלה הזאת, זה מצד אחד. מצד שני, זה מעורר טלטלה עצומה במחנה הדתי בכלל, בוודאי בכל הנוגע ליציאה מחסות, מהחסות הליטאית, לכיוון עצמאות פוליטית, ומצד אחר גם מול הציונות הדתית, שתוקפת את משפחת יוסף, תוקפת את הרב עובדיה, תוקפת את אנשי ש"ס, בוודאי הימים וימי אוסלו, וכמובן מצד הציבור עצמו, שהוא הציבור המצביעים או הנאמנים לרב עובדיה ולש"ס, שנדבר ציבור מזרחי, מסורתי או מתחזק או חוזר בתשובה, כי באותה תקופה יש תנועת תשובה מאוד חזקה שש"ס לוקחת עליה חסות, והציבור הזה במבוכה. הוא במשך שנים חשב ימין, והנה הוא מקבל שמאל. וזאת שאלה ששסתי צריך להתמודד איתה, והתמודדה איתה למשל בבחירות 96. בבחירות 1996 הסיסמה של שס הייתה, לא ימין ולא שמאל, רק גדולי תורה לשאול. זאת אומרת, שס הייתה מודעת לזה. ולכן היא באה ואמרה, אנחנו מחנכים את הציבור הנאמן לנו, לא לפוליטיקה, לא להכרעה של ימין או שמאל, אלא לדעת תורה. אז מהבחינה הזאת, ההתחרדות של ש"ס, היא במידה רבה, היא ניסיון דווקא לקחת את הציבור שלה מהמחלוקת של ימין ושמאל, אל משהו שהוא נקודת אמצע, אם תרצה, מרכז. מעניין, יש כאן גם עוד איזה היבט מעניין, בשינוי שחל אצל מנהיגים, זאת אומרת, עד שנות ה-90, המאוחרות, גם אולי קצת ראשית המאה ה-21, אתה רואה מנהיגות שהיא בהחלט הרבה פחות פופוליסטית, במובן הזה שאני אנתב, וזה עומד בניגוד די מובהק למנהיגות היום, בלי קשר לזהות פוליטית, שזה אני אקשיב למה הציבור רוצה. כן. וזה ניכר גם פה במהלך הזה של כן, דרי ועובדיה. בהחלט, אתה יודע, בשכונה שלי, בפתח תקווה, יש צומת שנקראת, הצומת היא צומת מנחם בגין הרב עובדיה. זה מהצומת דרכים. ובעיניי זה מאוד מדויק. כן. זה באמת אחת מהדמויות האחרונות פה, כולל רבין, שבעצם היו דמויות של הנהגה, שלקחו כן. את הציבור למהלכים שלא תמיד הציבור הסכים איתם. וזה מעביר אותנו לתחנה הבאה. 1999, הישג השיא של ש"ס, 17 מנדטים. תודה.
עכשיו, ההישג המדהים הזה של ש"ס, 17 מנדטים ב-99, הוא בעצם רק הפתיח לסיפור הרבה יותר מפותל. בוא נתחיל ככה לפרוט אותו לנקודות. קודם כל, רציתי לשאול, לא דיברנו על הצד הסוציאלי של ש"ס, זאת אומרת, אנחנו עוסקים פה יותר בש"ס כמפלגה פוליטית, אבל חלק מההצלחה שלה זה בעצם העבודה עם החלשים, הניסיון שיש שיאמרו בעצם ללכוד אותם בעמדה חלשה ולא לפתח אותם. המוחלשים. המוחלשים, בדיוק. ואחרים יגידו שהם אלה שבעצם עוזרים למסכנים, אבל את, כתנועה חברתית זה מימד מאוד מרכזי בש"ס. אני אומר את זה כך, ש"ס נכנסת לחלל שמתהווה פה בשנות ה-70 וה-80 ביחס למזרחים בישראל. המזרחים בישראל בשנות ה-70 וה-80 נמצאים תחת מציאות של חסימה מעמדית. זה לא אומר שאין מוביליות מזרחית, אבל היא לא במספרים גדולים, היא לא במסות שרוצים. אתה עכשיו מדבר על מזרחים כללי או דתי? אני מדבר עכשיו בכללי, כדי להבין מאיפה מגיע ש"ס לעניין. עכשיו, כשש"ס מגיעה לעולם ב-84, אז כמובן היא הבית הפוליטי של החרדים המזרחים, אבל כדי לתת לעצמה לגיטימציה, לתת לעצמה מקום בתוך המערכת הפוליטית, היא בעצם כמובן נכנסת לסוגיית הבעיה הדתית בישראל, השאלה המעמדית, הפערים המעמדיים, וכמובן מבחינתה היא מנסה לפתור את זה באמצעות מוביליות רוחנית. תראה, אנחנו לא דיברנו על זה קודם, אבל צריך לזכור ששאלת אותי קודם לגבי מדוע רב שח נתן את האפשרות שש"ס תוקם. אז צריך לזכור שלש"ס היה פטנט שחרדים לא יכלו, חרדים אשכנזים לא יכלו לעשות אותו. אתה נכנס לקלפי כמסורתי ואתה מוציא פתק חרדי. זאת אומרת, בעצם באמצעות הגדלת הכוח בצורה כמעט, אתה אומר, אפילו מלאכותית משהו, של החרדים, אתה יכול ליצור כאן גורם כוח משמעותי מאוד שמשמר הישגים פוליטיים של המפלגות החרדיות. אבל כדי לעשות את זה, אתה חייב להטעין את המפלגה הזו גם בכל מה שנוגע לשאלות שנוגעות למזרחים בישראל. איך פותרים את בעיית העוני, איך בונים את שאלת המרחק בין פריפריה לבין מרכז. ולשאלות שבשנות ה-70 וה-80, לפחות בוודאי בשנות ה-80, הן שאלות שהן על סדר היום. הן בסדר היום, אנשים חווים אותם. אני מזכיר פה למשל את הסרט לחם של רם לוי, שמראה את אותה עליבות שמתרחשת בעיירת פיתוח אי שם בדרום, או האופרת הרוק מאמי. אלה חומרים שמהם הייתה עשויה גם התרבות, גם התרבות הישראלית נתנה את דעתה עליהם. וש"ס נכנסת לתוך החלל הזה, היא ממלאת אותו. האם היא ממלאת אותו בצורה שתוביל את האנשים האלה לסגירת פערים? התשובה היא לא. האם היא ממלאת אותו באותה נחמה שמרקס מדבר עליה? התשובה היא כן. אז התשובה שלך ברורה מאוד בהקשר הזה, ואפשר גם להסתכל על זה שבעצם אנחנו מ-84-3 עד לימינו, אי אפשר לומר שהציבור העני שש"ס דיברה בשמו באמת מצא את עצמו בעמדה יותר טובה למעט התחושה הזהותית או הרוחנית בגדול. זה מה שנשאר להם. באותה תקופה זה מה שנשאר להם. ומהבחינה הזאת, הקמפיינים הגדולים של ש"ס בשנות ה-90, שהם דרך אגב מתרחשים לאורך כל שנות ה-90, מי שנכנסים לחלל הזה, הרי מה זה ש"ס בסופו של דבר בשטח, נכון? ש"ס זה לא מפלגה שמחזיקה באיזה, אתה יודע, היום זה הרבה יותר מאורגן וכדומה, אבל בין אחד שנות ה-80 וה-90, מי שבעצם מזוהים ש"ס זה כל מיני דרשנים ומחזירים בתשובה, ופעילים ועסקנים שמגיעים ובונים מלמטה את מה שאנחנו כסוציולוגים מכנים הון חברתי. כלומר, קשרים, רשת קשרים, רשת סיוע, יכולת בעצם להביא לכם הביתה למרות שאין לך משכורת גבוהה. יכולת למשל למצוא בית לאנשים האלה. איזה פינה שבאמצעותה, אליה אתה יכול לפנות ברגעי מצוקה. זה מה שש"ס מביאה איתה. והיא עושה את זה בצורה שלך אגב היא לא, זאת אומרת, היא לא משהו חדש. אפשר לראות את זה למשל בתנועות של תנועות חברתיות או פוליטיות דתיות כמו אחי המוסלמים במצרים, ואפשר לראות את זה למשל באבנגליזם בארצות הברית. אלה לא דברים שש"ס ממציאה מהבחינה הזאת, היא לא מעתיקה אותם, אבל היא בהחלט נכנסת לתוך חלל שבו המדינה המודרנית, מדינת הלאום המודרנית, החילונית, לא מצליחה להביא לריפוי ולמזור. אז הם נכנסו לחלל הזה, הגיעו ל-17 מנדטים ב-99, ואז הסיפור קצת משתנה עם העובדה שהמנהיג הפוליטי שלהם דרעי
בעצם עומד למשפט ונכנס לכלא, וזה מחזק, משנה, מעוות את הנרטיב הבסיסי של ש"ס, זאת אומרת, זה הופך אותם להיות מפלגה יותר לעומתית כלפי מוסדות הממלכה מאיך שהם הוקמו? זה שינוי מאוד מעניין שמתרחש בש"ס. כי לפחות עד, הייתי אומר, שנת 96 לערך, ש"ס הייתה במידה רבה מזוהה עם הממלכה. היא הייתה מפלגה שחתרה לחיבורים, היא הייתה מפלגה שחתרה לחיבורים בין ימין לבין שמאל, היא הייתה מפלגה שמנהיגה רוחני הכריח את דרעי עצמו, כן, ללכת לדבר עם רבין, ללכת לדבר עם דמויות שונות. מבחינה הזו ש"ס אפילו הייתה איזה סמל של מתינות דתית, שהרבה פעמים הייתי אומר חוקרים של החברה, של היהדות המזרחית, רואים באיזה צעד רומנטי כזה, כלומר יש איזה אלם רומנטיקה של המתינות הספרדית, והנה ש"ס של שנות ה-80 לפחות כביכול בעצם ביטאה את זה. אבל מהרגע שבו אתה מוביל לכיוון של הפללת ההנהגה הקריזמת של התנועה הזאת, ואותה הנהגה לוקחת את התזה שלפיה, הנה, זה הסיפור בעצם של המזרחים. זאת אומרת, אתה מחלץ את המזרחים מעוני, או אתה לפחות שם איזה פלסטר על העוני הזה, אתה עוזר להם במקום שהמדינה לא נמצאת, והנה המדינה רודפת אותך. זאת אומרת, הנה, זה הסיפור המזרחי. הסיפור המזרחי זה שאתה במלכודת, אתה במלכודת האתניות הישראלית. ועל זה ש"ס בעצם רחבה במחצית השנייה שנות ה-90, חזק מאוד, ואני חושב שהייתה המפלגה הראשונה בישראל שהובילה קמפיין פוליטי, מאורגן, משמעותי וגם אפקטיבי מול מערכת המשפט. אז בוא נראה איזה רגע בלתי נשכח ונמשיך. למה לקווה? האם חבר הכנסת, אתה מן החיים הפוליטיים, האם זה נכון, האם בכלל עלתה בראשך מחשבה שכזאת? לא תענה לו. זה עוין. לא תענה לו. חבר הכנסת דרי, אם זה... אני גוזר עליך, תענה לו. טוב, זה רגע שהוא... אלה רגעים מאוד אותנטיים, צריך לומר. מאוד אותנטי, והוא מורכב פה מהמון רבדים, זאת אומרת, יש פה רגשי, יש פה מבוגר וצעיר, יש פה פטרון ומנהיג. אב ובן. ויש פה, כשהוא אומר עוין, מה, זה טעון במשהו שהוא מעבר? אני אומר את זה. מבחינת הרב עובדיה, ש"ס הייתה כלי עבודה מרכזי שלו בריפוי הדתי של יוצאי עדות המזרח בישראל. וכמו שהוא עבד, כמו שהספרים ההלכתיים או השיעור ההלכתי היה אמור לתת פשר, משמעות, התנהגות מתאימה, כך גם ש"ס הייתה אמורה להוביל את הציבור הזה מהחושך אל האור. והנה התרחש בעצם אירוע שמאיים על המפעל הזה. מאיים על המפלגה הזאת. למחרת הרשעתו של דרעי בבית המשפט, התפרסם מאמר בעיתון הארץ שש"ס היא כקברנית ללא רואה. ובעצם ש"ס הולכת לאבדון, הנה, תמו ימיה של ש"ס. ואחד הדברים באמת המעניינים זה האופן שבו ש"ס, מהבירה העמיקתא הזאת, עשתה באמת פרויקט פוליטי מדהים מבחינת היכולת שלה להגיע ל-17 מנדטים. זה היה מרחק של 2,000 קולות מהמנדט ה-18. ואני מזכיר שהליכוד באותן בחירות ב-99 זכה ב-19 מנדטים. אז זאת אומרת, זה גם מדגדג את מפלגת השלטון לשעבר. כלומר, התרחש פה אירוע לא מוכר במערכת הפוליטית הישראלית ובכלל בחברה הישראלית. ואני מוכרח לומר, כחוקר צעיר אז, זה היה אירוע שאפילו באו מיפן כדי להבין אותו. הגיעו אנשים כדי להבין מה קורה פה. זאת אומרת, איך בעצם מפלגה דתית, ביניהם מפלגה פונדמנטליסטית אפילו אפשר לומר, מגיעה או בעצם נושקת לשלטון בישראל. ובעוצמה כזאת, מה קרה כאן? תוסיף לזה את תחושת המהפכה שבעצם ש"ס כל הזמן שידרו במהלך אותה עת. זאת ש"ס מהפכנית. זאת ש"ס שבאה ולוקחת את הזעם המזרחי, היא מארגנת אותו לכדי מהלך אלקטורלי
משמעותי מאוד, ואני חושב שעד היום אנחנו מרגישים את האפקט של האירוע הזה, הייתי אומר אפילו ממשפט דרי ועד משפט נתניהו. זה בדיוק מה שרציתי לומר, שבמובנים מסוימים זה מזכיר קצת את משפט נתניהו, זאת אומרת הציפייה היא על פניו שאם הוא עומד למשפט, שהציבור יתנער ממנו, שנתחיל לפקפק, שנגיד שזה לא בסדר, ובסופו של דבר זה הופך למעין כוח מניח מחודש, כשאתה מעמיד את המנהיג למשפט. נכון. זה, אתה יודע, זה באמת מטיל שאלה מאוד גדולה לגבי, נקרא לזה, הפיל החוקי שבחדר. עד כמה מערכת משפטית יכולה להתערב בתוך המערכת הפוליטית, החברתית, הסוערת מאוד? כי את התוצאות רואים. הדבר הזה יגביר מאוד את כוחה של ש"ס באותה תקופה. אנחנו קיבלנו לא 17 מנדטים, קיבלנו 22 מנדטים חרדיים. זוכר את חזונו של הרב שח, אתה נכנס מסורתי, יוצא חרדי בקלפי. זה במידה רבה האירוע הזה, מבשר גם את התחלתה של את דחייתה של החילוניות הישראלית, הפוליטית. כרגע שלמשל היהודי, ממעמד הביניים, הממעמד הביניים הגבוה, חילוני, רואה את המתרחש, הוא נכנס לחרדות, ונרי לבנה מוציאה מאמר, אני חושב חצי שנה לאחר מכן, בשם שסופוביה. יש שסופוביה, כמו שהיום יש חרדופוביה. או רק לא שס. רק לא שס, בהחלט, רק לא שס. לאיפה הולכים, ויש מבוכה מאוד גדולה, ואיך עוצרים את שס, ואיך עוצרים את זה. אז מהבחינה הזאת, יש כאן אירוע מטלטל. אגב, צריך לומר, שבאופן, איך אומרים אצלנו הדתיים, שלא לשמה, הגיע לשמה, אז היה לזה השפעה. הייתה לזה השפעה בכך, אני חושב, אני משער, ופה אני שותף לגישתו שגם של דוקטור אורי כהן שותפי למחקר בעניין הזה, זה שזו הייתה נקודת שינוי בהבנה של אליטות ישראליות את המחיר של הפערים המעמדיים בחברה הישראלית. כי מאותו רגע בעצם למשל התפתחו יותר ויותר מכללות ציבוריות, אנחנו מקבלים את מהפכת ההשכלה הגבוהה, את מהפכת ההנגשה להשכלה הגבוהה, ותופעתו לאט לאט של מעמד ביניים מזרחי אקדמי. זאת אומרת, ההצלחה של ש"ס... הפחד מש"ס. כן, ההצלחה של ש"ס עוררה את הפחד בקרב האליטות החילוניות, ואז הם פתחו, נקרא לזה, נתיבים נוספים לקידומם של מזרחים באקדמיה או במקומות אחרים, כדי שלא יהיו ש"סניקים. תראה, אני זוכר, הכנס האקדמי הראשון בפורום שהייתי חבר בו, פורום חוקרים צעירים של פרופ' רונית שפירא, הכנס הראשון עסק במה זה ש"ס. ואני זוכר את היום הזה. זה היה באוגוסט 99, משהו כזה, באוניברסיטת תל אביב. אולי אני טועה בתאריך. אבל מה שאני כן זוכר, שאולם מקסיקו בתל אביב, היה מלא מפה לפה. באליטה הישראלית, עיתונאים, פוליטיקאים, אתה יודע, מהשורות האחוריות, כולם באו מנסות להבין מה זה ש"ס. כי הבינו שיש פה אירוע. ועכשיו, איך בעצם משנים את זה? אז אני זוכר למשל פרופסור זאב צחור, שלאחר מכן הפך להיות ראש מכללת ספיר, נשיא ספיר. הוא מאוד התעניין. בתופעה הזו הוא הבין למשל שהכלי של הנגשת השכלה גבוהה, בצורה משמעותית יותר, צריך לרתם בעצם לשינוי החברה, פני החברה. כי אם לא, אתה תקבל לא 17 מנדטים, אלא כמו שפרופסור ליסק אמר למחרת הבחירות, תקבל גם 26 מנדטים של ש"ס. וכמו שהם אמרו, הכנסת תהיה בית כנסת, נדמה לי. אמר את זה הרב ראובן אלבז ב-96. בואו נראה, נעבור לתחנה הבאה. שנת ה-2000, עידן אלי ישי. מקום להודות לאיש היקר שעשה למען התנועה מיום שהוקמה, ובשעות האלה בא לעזור על מנת לחזק את התנועה, הלא הוא הרב אריה דרעי. דרעי, למרות הכוח והקריזמה והיחסים עם הרב עובדיה, בסופו של דבר נכנס לכלא ומחליף אותו אלי ישי. אלי ישי לוקח את ש"ס, זה נקודה. צריך לדייק, מופקד בידיו, מופקדת בידיו ההנהגה, הוא מקבל את זה כפיקדון, כך זה מוגדר שם. שזה קצת מזכיר את מפאי דווקא ולא את ש"ס, אבל... אבל אלי ישי, אפשר לסמן דרכו... את מה שהיום הוא במובהק קורה בש"ס, זאת אומרת, את ההקצנה ימינה מבחינה פוליטית,
וגם מה שאתה במחקר שלך מראה את, נקרא לזה, שלוש נקודות שהם בעצם את הגבולות האלה הם לא יכולים לחצות. ספר לנו על זה קצת. תראה, כבר פרופסור יואב פלד מראה שבשנות ה-80, ש"ס בעצם הייתה בלם במידה מסוימת של הכהניזם. זאת אומרת, קולות שהיו אמורים ללכת לכהנה במחצית השנייה שנות ה-80 בעצם הלכו לש"ס. כי איפה בעצם כהנה קיבל את הקולות שלו? הוא קיבל אותה מהפריפריה החברתית. אגב, מאוד יכול להיות שאם ש"ס לא הייתה, אז היית מקבל את כהנה עם 8-17 מנדטים ב-99. אבל הנקודה היא שש"ס בעצם נכנסת גם לחלל הזה, גם לחלל שבו מסתובב ציבור של מעמד נמוך, מוכה, מוחלש, שרואה בזהות היהודית שלו משאב כדי לייצר יוקרה, לייצר איזו עליונות מול האחר. ובמשך שנים ארוכות, הייתי אומר, היסוד הזה היה די ממותן, הוא היה די, לא רוצה לומר מוכבא, אבל הוא היה נצור בתוך בש"ס. לא הייתי אומר, הוא לא היה לא דרוך, אבל הוא היה בהחלט נצור. וזה מתפרץ במידה מסוימת תחת ההנהגה של אלי ישי. אלי ישי, צריך לומר לזכותו, הוא עושה כמה דברים מאוד חשובים בש"ס. דבר ראשון, הוא מרגיע את המערכת. זאת אומרת, ש"ס המהפכנית שרוצה שהיא הולכת מה שנקרא, היא מאמינה בכך שהיא יכולה גם להוביל מהפכה, כמו שריקי טסלה מראה, בעצם נרגעת. היא מתמסדת. בעצם היא אפילו מתארגנת מחדש, היא נעשית יותר בירוקרטית. היא גם פתאום הופכת להיות חלק מהממשל, חלק מהשלטון, במובן של הבירוקרטי של המילה. אבל יש דבר אחד שש"ס, תחת הנהגתו של ישי, כן מתחילה לגלות איזה פנים, וזה את הפנים הלאומניות. עכשיו צריך לומר שתחילת שנות ה-2000 זה תקופה שהיא תחת המסגור של האינתיפאדה השנייה. זאת אומרת, מתרחשים פה אירועים מאוד לא פשוטים בתוך מדינת ישראל. ש"ס היא חלק בכלל מהדעיכה של השמאל באופן כללי, או הליכה ימינה בעקבות האינתיפאדה. נכון, נכון. וכישלון קמפ דייוויד. נכון, ומהבחינה הזאת ש"ס מקשיבה לציבור שלה, היא קוראה אוזן לציבור שלה, והיא עומדת קצת על הסנטימנט, היא ככה מגבירה את הסנטימנט הלאומני שלה, שיש בתוכה. אי אפשר להכחיד את זה, קיים שם סנטימנט לאומני. אבל זו סתירה עמוקה במובן הזה שאתה חרדי, ואז אתה גם, אתה לאומני, אז אתה לאומני מתוך הציונות בעצם. לא, אבל פה אתה לאומני מתוך היהדות, כי הרי מה זה חרדיות? חרדיות זה הגברה בעצם של היסוד היהודי. הקצנה בעצם של היסוד ההלכתי, היהודי, המובחר, הנבחר, המבודד, עם לבדד ישכון וכל מה שכרוך בך. כלומר, יש פה גם אתוס שאתה יכול לקחת את ההיבדלות הזו ממקום של היבדלות חברתית למקום של עליונות יהודית. וזה מה שקורה בש"ס באותה תקופה. וצריך לומר, ש"ס היא לפחות יוצרת שלוש זירות, הוא בעצם מעורב לשלוש זירות באותה תקופה, אחד זה מול... אז בוא נראה רגע. כך, שסל הבריאות יורחב כך, שאנשים שיוצאו לבקש ולקבל טיפול רפואי כדי לבטל את ההומוסקסואליות, אתה תסייע, תפעל לך? אם יהיה תרופה כזאת, אם יהיה תרופה כזאת, תלווה, תאמין אם היו לוקחים את זה סיפור פסיכולוגי, אמן, תאמין לי שאם היה תרופה, אם איזה כדור היה מרפא אותם בזה, כולם הולכים... איזו מחלה זו? פסיכולוגית, פיזיולוגית? אני לא רופא, אני יכול להביא לפה פרופסור שיסביר לך איזה סוג מחלה הזאת. מבחינתי אני אומר לך, אמן לי שהם היו מעדיפים, יש תרופה, לתקן את זה מיד. הם היו מעדיפים, אחד היה מעדיף לקבל את התרופה. עוד לא ימצאו לזה תרופה, אני מקווה שהם ימצאו לזה. במובנים מסוימים, אני לא יודע אם ככה אפשר היה לדבר רק פעם, או שככה אפשר לדבר רק היום, איכשהו מדבר על הלהט"בים, אבל... אז היחס הזה ללהט"בים הוא חלק מהמקומו, א', הוא חדש, הוא מקורי, הוא... הוא לא חדש, תראה, הוא קיים במידה רבה בתוך השיח הזה שנים ארוכות, והוא מתפרץ. עכשיו, מתי הוא מתפרץ? הוא מתפרץ כשאתה בונה, למשל, מודל, קצת, סליחה שאני קצת תיאורטי, אבל ש"ס בונה בעצם את מה שכיניתי פעם חרדיות רכה. מה זה חרדיות רכה? זה יכול לקשור קשר בין הרב החרדי לבין הציבור המסורתי. איך היא עושה את זה? היא עושה את זה באמצעות עולם התשובה. באמצעות בנייה של רצף של תשובה. זאת אומרת, אתה בעצם בונה, בתוך הקהילה שלך יש, זו קהילה מגוונת. יכול למצוא בה גם
חילוניים למחצה, גם מסורתיים, גם מתחזקים, גם... עכשיו, איך אתה מייצר את הקשר הזה? איך אתה מייצר את הקשר הזה באמצעות... איזה תיאולוגיה אתה בונה כדי לבנות את הקשר? אז אתה עושה את זה באמצעות הגברת מוטיב התשובה. זאת אומרת, כולנו חוזרים בתשובה, כולנו מתחזקים, כולנו חלק. עכשיו, זה מייצר גבולות מאוד רכים. ולמשל, בניגוד לזה, למשל, חרדי הוא קשיחה, היא גם מופיעה אצל חרדים מזרחים, באזורים הומוגנים, צריך לומר את זה. אבל שם, למשל, מה שבעצם בונה את החרדיות הקשיחה, זה ההתאספות או ההתכנסות סביב, למשל, אתוס הלימוד. זאת אומרת, מי שהוא לומד תורה, הוא חלק מהקהילה. מי שלא, הוא לא. זאת אומרת, זה מייצר איזו הומוגניות מאוד מאוד חזקה. ובש"ס, עכשיו, פה מתחילה להתפתח בעיה. החרדיות רכה צריכים להיות גבולות, כן? מהם הגבולות של החרדיות הרכה? מהם הגבולות הקשיחים של החרדיות הרכה? אני חושב שזה עובר דרך היחס מאוד מורכב לערבים, זה עובר דרך היחס המסויג ללהט"ביות והמוחצן, וזה עובר גם דרך היחס ללא יהודים. אם זה מסתננים, כמו שמכונים בשפה שלהם, או מבקשי עבודה, מאגרי עבודה וכדומה, או יוצא ברית המועצות לשעבר, שיש סימן שאלה אצל, אתה יודע, זו שאלה שעד היום אין זה, זאת אומרת, שאלת היהדות בקרב יוצא ברית המועצות לשעבר. אז ש"ס פתאום הופיעה בו כאיזה, לוקחת על עצמה להיות שומר הסף של העולם היהודי, של היהדות הישראלית, נקרא לזה כך. לאחר מכן גם החרדים האשכנזים יצטרפו לחגיגה הזו, ואחר כך גם הציונות הדתית יצטרף לחגיגה הזאת, ויבצר פה איזה גוש שהוא... אני רק רוצה... אבל זה מתחיל מבניית הגבולות. בדיוק, לחדד את העניין הזה, כי זה מאוד מעניין מה שאתה אומר על הגבולות. אתה אומר, זאת אומרת, הדתיות שלהם היא גמישה, זאת אומרת, אתה יכול להיות מסורתי, אתה יכול להיות... זה לא שהדתיות גמישה, זה היכולת להכיל את הגמישות הזאת. כן, היכולת... הדת היא אורתודוקס מושלם, הדגם שלך הוא להיות כמו הרב ובית הכנסת. אבל מה לעשות? אתה רואה את עצמך קצת פחות חלש מבחינה דתית, אתה לא מספיק, יש הרבה הטרוגניות, אתה מתחזק כל הזמן, כן? זאת אומרת, יכולת ההכלה שלהם גמישה, אם לדייק את זה. חוץ משלושה דברים שעליהם, בוא נגיד, כאילו לא נתפשר, שזה לא ללא יהודים, לא ללהט"בים ולא לערבים. נכון. עכשיו, לגבי העניין של הלא ערבים, זה מאוד מעניין, כי... מי שמכיר את התרבות של ש"ס, יודע שהיסוד הערבי... בדיוק. מאוד נוכח שם. בפיוט למשל, אפילו בהרבה פעמים כמקור השראה, אני שמעתי גם לא מהדרשות בעבר, שבה אומרים לחבר'ה, תלמדו מהמוסלמים, איך להיות מאמינים אמיתיים, שאישה למשל תלך בצורה צנועה, כמו למשל אותה ערבייה שמכסה את הראש וכדומה. אז איפה דברים כאלה? אז מה אני אומר? אז הנקודה היא שהעליונות היהודית שמתפתחת שלהם, זה לא העליונות היהודית שמשל תתפתח במחוזות אחרים, כמו בציונות הדתית או משהו כזה, כי שם יש איזה משהו שממתן את זה, כי הוא לא גורס היררכיה, הוא גורס הפרדה. זו לאומנות שגורסת הפרדה ולא היררכיה. במחוזות אחרים שהתפתחו בחברה הישראלית, בוודאי בעשור האחרון, אתה תראה לאומנות שמתפתחת גם עם היררכיה. לא רק עם הפרדה, גם עם היררכיה. מעניין מאוד, בוא נעבור לתחנה הבאה. 2013. הרב עובדיה נפטר. הרב שלום כהן מחליפו. רבנו! מי ינהיג אותנו? רבנו, אל תעזוב אותנו! בשמיים! אז יותר מדרמי, יותר מהכל, פטירתו של הרב עובדיה הייתה אמורה לשנות או לא לשנות, או לפחות לסמן לקו שבר ברור בהתפתחות של ש"ס. מה בעצם קרה? אני חושב שהיא ביגרה מאוד את ש"ס. היא הפכה אותה ליותר בוגרת, יותר מבוגרת, נקרא לזה כך. א', ש"ס מזקינה. ואפשר לראות את זה שבדור הצעיר דווקא בש"ס, שמחפש את האתוס... האקטיביסטי, המהפכני שהיה בעבר, הוא מתרפק עליו בנוסטלגיה, הוא נושא עיניו לאנשים, לדמויות כמו אריה דרעי, ואומר, וואו, אלה הפלמחניקים שבעצם הקימו את ש"ס, הם היו שם. אז מבחינה הזו גם צומחת הערכה מאוד גדולה מלמטה לדמויות שהיו שם בראשית הדרך. מצד אחר, זה חושף את ש"ס ללא מעט בעיות, לבשון הנהגה, זאת אומרת, אתה צריך לייצר הנהגה חדשה, אז בוודאי דרעי מהבחינה הזאת הוא הופך להיות מה שאני מכנה העוצר הפוליטי.
זאת אומרת, מעין קרומוול כזה של מפלגת ש"ס, עד שיבוא המחליף, עד שיבוא, עד שיבוא המנהיגות הרוחנית המבוססת, שסביבה מה שנקרא מתארגנים בצורה מאוד משמעותית. עד אז יש דמויות שהן הופכות להיות רואים של המפלגה, אבל זה לא הרב עובדיה מהבחינה הזו, זה לא מפלגת הראשון לציון. וצריך לומר דבר נוסף, שש"ס גם הופכת ליותר חרדית מהבחינה הזאת. משום שאנחנו כבר בתוך, ש"ס כבר קיימת 40 שנה. אנחנו שנה הבאה, אנחנו נציין 40 שנה לקיומה של ש"ס. עכשיו, אתה היסטוריון של מדינת ישראל, יש לה פוליטיקה ישראלית, אתה יודע מה קורה מפלגות ב-40 שנה, היו פה כמה מפלגות מעטות מאוד שהחזיקו מעמד 40 שנה, וזה מפלגות מאוד רציניות מהבחינה הזאת. אז היא מחזיקה בהיסטוריה משל עצמה, היא מחזיקה באתוס משל עצמה, היא מחזיקה בעומק, בעומק ארגוני, בעומק קהילתי, ובכל זאת יש לה בעיות. אז בעיה אחת זה באמת בשאלת המנהיגות. מי יחליף את הרב עובדיה? עוד לא פתרנו את השאלה הזאת. הבעיה השנייה היא כמובן שאלת מעמד הביניים המזרחי. ש"ס לא מצליחה לפרוץ את גבולות מעמד הביניים המזרחי מהבחינה הזאת, משום שהוא הופך להיות חסם מבני. לפוליטיקה, של הפוליטיקה האלקטורלית. לפרוץ אל, כלומר, זאת אומרת, את המעמד ה... כן, היא לא מצליחה לחזור, למשל, להישגים שהיו לה בשנות ה-90. גם היום ש"ס עומדת על 10 מנדטים, כן? אבל זה לא ה-17 מנדטים שהיו ב-99, ויותר מזה, זה לא התמד הפריצה קדימה. כלומר, מה שאתה מנסה לעשות זה לשמר את הבית, לשרוד פוליטית, וקשה לך מאוד מה שקרה לפרוץ קדימה. אז איך שאתה עושה את זה, אתה בעצם חוזר למחוזות שבעבר אולי קצת נטשת אותם. למשל, אחד ההתפתחויות המעניינות בש"ס בשנה האחרונה, זה הקשר המתחדש עם חוגים ליטאיים מזרחיים. וכאן צריך לעשות איזה פאוזה קטנה. אז רגע, בוא נעבור לתחנה האחרונה, כן. ונמשיך לדבר על זה. כיום, האם אריה דרעי עדיין מנהיג חברתי? ואני משוכנע ואני גם מבטיח, ננהג באחריות, נשרת את כל עם ישראל, נהיה ממשלה של כולם בעזרת השם, נייצג את כולם, לא כמו הממשלה הזאת שמחקה למעלה מחצי ממדינת ישראל. אז ניסים, התחלת לדבר על החיבור המחודש דווקא לליטאים. כן. אני רוצה לך את זה שנמשיך על השאלה החברתית ו... כן, אז אני אומר, ש"ס בעצם מתחברת מחדש להנהגה ליטאית מזרחית ששנים ארוכות לא הצביעה לש"ס, כי היא הייתה נאמנה לרב שח, היא בעצם נטשה אותה ב-1999 עם הכניסה של ש"ס לממשלת רבין, אותה הנהגה הלכה עם הרב שח, בעצם זנחה את ש"ס, אבל היא בנתה, אותה הנהגה בנתה עולם תורה ספרדי ליטאי מאוד מרשים בתוך הציבור החרדי. עכשיו, במידה רבה, הייתי אומר, אני חושב למשל על הנהגת ש"ס, דמויות כמו דרעי, הן מסתכלות אל עבר הרבנים האלה, עבר הציבור הזה, הרי זה היה בעצם החלום של אותו בית פוליטי של חרדיות מזרחית, זה בעצם להתחבר לציבור הזה, בעצם להתחבר, נקרא לזה, לרצועה הזאת, לסביבה הזאת, שהיא בעצם הסביבה החרדית המזרחית, במחאות כפולות או לא במחאות כפולות, אותנטית. היא גם חרדית, גם מזרחית, גם ליטאית, כל המקום שממנו בעצם דרעי ואנשיו בעצם מגיעים. אני חושב שהוא מצליח לעשות את זה. הוא מצליח לעשות את זה ודאי בשנה האחרונה, ודאי בבחירות האחרונות הוא הצליח לעשות את זה. הוא התחבר לדמויות כמו למשל הרב ידידיה זעפרני, ממודיעין עילית, לקהילות שונות בכלל בתוך הציבוריות החרדית מזרחית. הוא גם הכניס אל מועצת חכמי התורה דמויות שמגיעות מאותה שכבה. וזה שינוי מאוד משמעותי. זאת אומרת, זה שינוי, בעצם רבני פורת יוסף, שהיו בעבר אלה שמילאו את מועצת הרחמים, לאט לאט מפנים את מקומם להנהגה חרדית מזרחית שלמדה בישיבות אשכנזיות. וזה שינוי. ואני רוצה לשאול על אפשרות אחרת שהיא לא מומשה. זאת אומרת, היה שלב מאוד ברור שבו השמאל המזרחי חלקיו בעצם חשב לאמץ את ש"ס כדרך לתיקון חברתי יותר כללי. זאת אומרת, ש"ס נתפסה משהו שהוא גם מתון מדינית, אתה גם עוזר לחלשים, ודרך ש"ס לעשות את השינוי והפוליטיקה של הזהויות. והיום, ומצד שני, מה שקרה זה הפוך. זאת אומרת, הכלים שש"ס משתמשת בהם הם אולי כלים של פוליטיקה של זהויות,
אבל בהקצנה מאוד ברורה ימינה. כן. זאת אומרת, איך אתה מתייחס ככה לאכזבה של השמאל המזרחי משאס, או שהם לא היו צריכים לצפות? אני מדבר בכלל על השמאל, ובכלל על מה זה היה שאס, מבחינת מנקודת המבט של כל מיני דמויות חיצוניות לשאס. מנקודת המבט של הרב שח, שאס הייתה קיצור דרך אל המסורתיים. אגב, הוא עשה את זה בשנות ה-70 בבני ברק. כך בעצם הליטאים השתלטו על בני ברק. הם הקימו רשימה חרדית ספרדית בבני ברק, ובאמצעותה לאט לאט השתלטו על בני ברק, שהייתה ציונית דתית, או בהנהגה ציונית דתית. אז דבר ראשון, זה קיצור דרך אל המסורתיים. מבחינת השמאל, הלא מזרחי, שאס הייתה קיצור דרך אל המזרחים. זאת אומרת, נתנו לגיטימציה לאיזה קבלן משנה כזה, שיקח את הסיפור המזרחי, ייתן קצת תקציבים וקצת מה שנקרא מלמטה, יבנה איזה און חברתי כזה, שאולי הוא ייעלם, אולי לא, כן? אבל הם יטפלו בזה. מבחינת הימין, זה היה קיצור דרך להתמודדות למשל עם חוגים כהניסטים. ומבחינת השמאל המזרחי, זה היה קיצור דרך לרומנטיקה. בעצם לאיזה דימוי רומנטי של בנייה של איזה מפלגה כביכול סוציאלית שבונה את עצמה מלמטה, והנה הם עושים את זה וכדומה. אבל שס לא הייתה לא זה ולא זה ולא זה ולא זה, ובסופו של דבר היא בנתה פה סקטור שדואג, מה שנקרא, לבניית שושלות פנימיות, בניית כוח פנימי, לבנייה של ציבוריות או הון חברתי שהוא און חברתי שלו, ומהבחינה הזאת אני חושב שאנחנו מבינים כמה קיצורי דרך, זה לא דבר, לא רעיון טוב בבנייה של מדינה וחברה. צריך לבנות את הדברים לא מהיום לעוד 4 שנים, צריך לבנות אותם לעוד 20 שנה. בתובנה הזאת שהיא נכונה גם באישי, גם בפוליטי, גם בלאומי, אני רוצה להגיד לך תודה רבה, נהניתי מאוד לשוחח אותך. אנחנו ניפגש פה גם בשבוע הבא, להתראות.